כל ישראל מירושלים, שלום רב, השעה שבע, והנה החדשות מפי אילנה השכל. בשעה זו מסתיימים שידורי כל ישראל שהחלו ב-30 במרס 1936, לפני יותר מ-81 שנים. מאז נמשכו השידורים ברציפות ולא פסקו גם בעיתות מלחמה ומשבר. בשמו המוכר כיום, כל ישראל החל לשדר ב-14 במאי 1948, דקה לפני טקס הכרזת המדינה. עד 1960 שידר קול ישראל ברשת אחת, רשת א', אז נפתח הגל הקל לימים רשת ב', וב-1976 נפתחה רשת ג', רשת למוסיקה קלה שהפכה לימים לרשת של מוסיקה ישראלית. ב-1983 נפתחה רשת למוש... למוסיקה קלאסית, קול המוסיקה, ובמאי 1991, בעיצומה של העלייה הגדולה מאתיופיה וממדינות ברית המועצות לשעבר, החלו שידורי הרשת לקליטת עלייה. בסך הכל משדר קול ישראל בשמונה רשתות, בהן קול ישראל בערבית ו-88 FM. מהדורות החדשות של קול ישראל יימשכו וישודרו בכל שעה עד יום שני בבוקר, אז יחלו שידורי תאגיד השידור הישראלי. ולשאר החדשות, ברחוב נחום בבני ברק נשמעו לפני זמן קצר יריות, איש לא נפגע. כתבנו לירן חוג'הינוף מוסר כי הרקע לאירוע ככל הנראה פלילי. המשטרה הודיעה כי איתרה את האקדח שממנו נורו היריות, אך לפי שעה אין עוד פרטים. בית המשפט המחוזי בחיפה הורה לשלוח למעצר בית עד יום שני את ארבע עובדות בית האבות בקריית ים, החשודות בהתעללות בקשישה. כתבנו דורון שפר מוסר כי החקירה נמשכת. נשיא ארצות הברית טראמפ סיכם עם הנשיא החדש של קוריאה הדרומית, מון ג'אין, להדק את שיתוף הפעולה בין שתי המדינות, נוכח האיום הנשקף מקוריאה הצפונית. לשכתו של מון מסרה כי בשיחת טלפון בין השניים, ציין טראמפ שתוכנית הגרעין של המשטר בפיונג יאנג היא סוגיה סבוכה, אך הוא סבור שאפשר לפתור אותה. זו הייתה השיחה הראשונה בין הנשיא האמריקני לנשיא קוריאה הדרומית, מאז זכה מון בבחירות אתמול. במהלך מסע הבחירות שלו קרא הנשיא החדש של קוריאה הדרומית לאמץ גישה פייסנית יותר כלפי המדינה הסוררת מצפון. המלחמה בסוריה נשיא ארצות הברית טראמפ דן בבית הלבן עם שר החוץ הרוסי לברוב בדרכים לצמצם את הלחימה בין משטרו של אסד לכוחות המורדים. בתום הפגישה אמר טראמפ כי יש לשים קץ לקטל הנורא בסוריה. הוא הגדיר את השיחות עם לברוב טובות מאוד. שר החוץ של רוסיה ציין כי שיחותיו עם הנשיא האמריקני עסקו בדרכים לבסס את ארבעת האזורים הבטוחים בסוריה אזורים שעליהם הכריזו בסוף השבוע שעבר רוסיה, איראן וטורקיה. לברוב הבהיר כי לא דן עם טראמפ בעיצומים שהוטלו על רוסיה בעקבות הסיפוח של חצי האי קרים ותמיכת מוסקבה בבדלנים במזרח אוקראינה. עורכי החדשות רון נסיאל ורמי עדן, התחזית מיד. זכותי מציגה, לא קיבלת, לא שילמת. מהיום פונים רק למספר אחד, כוכבית 5520. כוכבית 5520, זכותי. השירות אינו משפטי. והתחזית מחר ירידה ניכרת בטמפרטורות, ביום שישי התחממות קלה. בשבת וביום ראשון יהיה חם מן הרגיל עד שרבי. מידות החום החזויות בירושלים מ-20 מעלות בלילה עד 25 מעלות מחר בצהריים. בתל אביב מ-19 עד 25. בחיפה מ-18 עד 24. בצפת מ-16 עד 25, בבאר שבע מ-18 עד 30, ובאילת מ-24 מעלות בלילה, עד 39 מעלות מחר בצהריים. זה סוף החדשות מכל ישראל. רשת ב' של כל ישראל, כל החדשות, השידור הציבורי שלכם ובשבילכם. שבע וארבע דקות, ברגע זה הסתיימו שידורי רשת ב' של כל ישראל בעקבות החלטת הממשלה והכנסת. מעתה ועד יום שני בשעה שש בבוקר נשדר מוסיקה ברצף, ובכל שעה נמשיך ונשדר מהדורת חדשות. אנחנו עובדי רשת ב' וקול ישראל מודים לכם, מאזיננו הנאמנים שהייתם איתנו.